נעים, קוראים לי דוקטור אבי דן מילבסקי, אני מרצה וחוקר באוניברסיטת אריאל בשומרון. היום בסדרה של פסיכולוגיה על קצה המזלג, התניה קלאסית וטראומה. מה זה התניה קלאסית? מילה שאנחנו משתמשים בו בהרבה תחומים, ואיך זה קשור לטראומה? בואו נדבר על זה. אנחנו מתחילים את הסיור שלנו עם איוון פבלוב, חוקר רוסי שלא עסק בפסיכולוגיה בכלל. מה עניין אותו? מערכת העיכול של כלבים. מה עשה איוון פבלוב? איוון פבלוב, היו לו כלבים במעבדה שלו, והוא היה נכנס כל פעם למעבדה שלו עם אוכל, עם בשר. ומה קרה? כשהכלבים ראו את הבשר, הם התחילו להוזיל ריר. עכשיו, לאט לאט, כל פעם שהוא נכנס עם האוכל, הם הוזילו ריר, ראו אוכל, היו רעבים, מוזילים ריר כשרואים אוכל, כשרעבים. עכשיו, פעם אחת, איוון פבלוב נכנס למעבדה שלו, הוא שכח משהו במעבדה, את האייפון שלו. נכנס למעבדה, זה היה לפני יותר מ-100 שנה, נכנס למעבדה והוא ראה שהכלבים מוזילים ריר. אפילו שהוא לא נכנס עם אוכל. והוא התחיל לחשוב, רגע, למה הם מוזילים ריר? אני לא מביא אוכל עכשיו. הוא חשב ותפס. מה שקרה זה, שכל פעם שהוא נכנס למעבדה שלו עם אוכל, היה איזשהו פעמון שעשה רעש. עכשיו, זה לא בדיוק ברור מה עשה רעש, האם זה היה פעמון, משהו אחר. יש ממש מחקרים. מה בדיוק עשה רעש במעבדה של פבלוב? לאנשים קצת משעמם. משהו עשה רעש כשפבלוב נכנס עם הבשר. ועכשיו לאט לאט, הכלבים עשו קשר, אסוציאציה, בין אוכל לפעמון הזה. ואז כשפבלוב נכנס למעבדה שלו פעם אחת כי הוא שכח משהו שם, הכלבים שמעו את הפעמון והתחילו להוזיל ריר. למה? הם עשנו התניה קלאסית. עשו הקשר בין אוכל לפעמון, ועכשיו הפעמון יוצר את התגובה. זה היה פבלוב. מה קשור לענייננו? איך זה פסיכולוגיה? ומה זה קשור לטראומה? מגיע פסיכולוג אמריקאי, שומע על מה שפבלוב מצא במעבדה שלו, עם הכלבים והוזלת ריר, וג'יי בי וואטסון, חוקר אמריקאי, אומר, רגע, האם יש השלכות למה שפבלוב מצא במעבדה שלו ברוסיה לפסיכולוגיה ובריאות הנפש? ומה שוואטסון עשה, ג'יי בי וואטסון, לקח ילד קטן, ילד מאוד מפורסם עכשיו, אלברט הקטן, ליטל אלברט, ילד הכי מפורסם בתחום של פסיכולוגיה. לקח ילד קטן, והוא רצה לראות האם הוא יכול ללמד את הילד הקטן הזה לפחד. כמו שפבלוב בעצם לימד את הכלבים שלו להוזיל ריר כתגובה לשמיעת הפעמון, האם הוא יכול ללמד את אלברט הקטן לפחד? מה הכוונה? מה הוא עשה? נכנס למעבדה שלו, הושיב את אלברט הקטן, והראה לאלברט הקטן כל מיני דברים שאלברט לא פחד מהם. הוא גם הראה לו עכבר לבן, שם עכבר לבן ליד אלברט הקטן, אלברט הסתכל על זה, שיחק עם זה, לא הפחיד אותו. ואז הוא התחיל לעשות את הקשר הזה. מה הוא עשה? כל פעם שהוא שם את העכבר הזה, חולדה, עכבר, ליד אלברט, הוא גם עשה רעש נוראי מאחורי אלברט. כל פעם שהכניס את העכבר הלבן הזה, רעש נוראי. שוב פעם, רעש נוראי. כל פעם שוואטסון עשה את הרעש הזה, אלברט הקטן השתולל, השתגע, התחיל לבכות. מאוד לא נעים הרעש הזה. הוא עשה את זה שוב פעם ושוב פעם. עשה צימוד חוזר בין הרעש הנוראי הזה לעכבר הלבן הקטן החמוד הזה. ולאט לאט, אחרי כמה פעמים, עכשיו וואטסון הביא את העכבר הקטן הזה אלברט הקטן התחיל לבכות, בלי הרעש אפילו. למה? ועכשיו הוא פיתח פחד מהעכבר. איך? לפני שעה לא היה לו את הפחד הזה. מה קרה? היה פה צימוד חוזר בין העכבר לרעש. הרעש, אני באמת מפחד. אבל עכשיו אני עושה איזשהו קשר בין הרעש לעכבר, עכשיו העכבר מפחיד אותי. בדיוק כמו שאיוון פבלוב עשה. הבשר זה באמת יוצר איזושהי תגובה, הוזלת ריר. פעמון לא מוזילים ריר מזה, אבל אם עושים צימוד חוזר בין בשר
שכן גורם לנו לתגובה. לפעמון הזה, לאט לאט הפעמון יוצר את התגובה. זה בדיוק מה שווטסון עשה עם אלברט הקטן, ועכשיו פחד מאחברים. עכשיו, לא רק שאלברט הקטן עכשיו פחד מאחברים, כל דבר לבן שנראה אפילו קצת כמו עכבר, הוא גם פחד. אז ארנבת לבנה גם פחד מזה. זקן לבן של סבא גם פחד מזה. למה? קוראים לזה הכללה. הדבר הראשוני, העכבר, באמת עכשיו הוא מפחד מזה, בגלל ההתניה הזאת. אבל עכשיו דברים אחרים, גם לאט לאט, אני מתחיל לפחד מכל מיני דברים שאפילו רק קשורים. עכשיו, איך זה רלוונטי לנו? תחשבו על מערכת חינוכית. ילד הולך לבית ספר, וכל יום הוא חווה בריונות בבית ספר. אז בית ספר, בריונות. בית ספר, בריונות. עכשיו, בהתחלה, בית ספר, לא צריך לפחד מזה, זה בית ספר. הולכים ללמוד, נכון, מצוין. אבל מה קורה אם כל פעם, אני עושה צימוד חוזר בין, אני הולך לבית ספר, יש בריונים. אני הולך לבית ספר, מורים צועקים עליי. אני הולך לבית ספר, מכות. לאט לאט אני עכשיו מתחיל לפחד מבית ספר. עכשיו אני לא רוצה ללכת לבית ספר, אבל לא רק בית ספר מפחיד אותי עכשיו. אנחנו עושים הכללה. אני לא רוצה ללמוד. אני לא אוהב ספרים. כל דבר שקשור איכשהו לבית ספר, אני גם מפחד מזה. הרבה ילדים שחווים כל מיני דברים לא נעימים בבית ספר, דברים שבאמת כואבים לנו, עכשיו, בגלל התנאי הקלאסית, אני מפחד מבית ספר, ומפחד ממורים, ומפחד מללמוד, וספרים. מאוד מאוד לא בריא. זה התהליך של הכללה. עכשיו, איך זה קשור לטראומה? בינתיים תיארנו תהליך של צימוד חוזר בין פעמון, בשר, רעש, עכבר, ועושים את זה כמה וכמה פעמים, או אני הולך לבית ספר כמה וכמה פעמים, יש בריונות כמה וכמה פעמים, עכשיו אני מפחד מבית ספר, עכשיו אני מפחד מעכבר, עכשיו אני מוזיל ריר מפעמון. טראומה זה אותו דבר, אבל זה צימוד לא חוזר. פעם אחד זה כל מה שצריך בשביל לחוות טראומה. מה הכוונה? מישהו חווה איזשהו אירוע טראומטי. טרור, איזשהו תאונה, משהו נוראי. הרבה דברים שאיכשהו קשורים לתאונה ולטרור, בפעם אחד, נכון? זה היה אירוע אחד, זה לא היה צימוד חוזר. לאט לאט, עכבר, רעש. לא, פעם אחת. טראומה יכולה לגרום לנו לתופעה של כל הדברים שאיכשהו היו קשורים לטראומה, עכשיו אני מפחד גם מהם. זה התניה קלאסית בעצם. אני עושה הכללה. למשל, הייתה לי מטופלת, לפני הרבה הרבה שנים, שבאה לטיפול אצלי בגלל שהיה לה פחד מוות מקטשופ. מקטשופ. עכשיו, בהתחלה לא האמנתי. קטשופ, את צוחקת עליי? אז בפגישה אחר כך הבאתי בקבוק קטשופ לפגישה. עכשיו, לא ידעתי, לא יודע אם זה היה דבר אתי, אבל זה הצליח. הוצאתי את הבקבוק קטשופ כשהיא נכנסה למשרד שלי, וראיתי תגובה פוסט-טראומטית ממנה. ממש היה לה פחד מוות. מבחינה קלינית קוראים לזה תגובה פוסט-טראומטית. מהקטשופ, ממש. עכשיו, איך זה קרה? אז ישבנו, דיברנו. מה שקרה אצלה זה שהיא חוותה לצערנו אירוע טראומטי. ובטראומה שקרה לה, היה הרבה דם. לא ניכנס לפרטים. דם. אז עכשיו, דם, היא מפחדת מדם, נכון? זה התניה הקלאסית. אבל עכשיו היא עשה גם הכללה. עכשיו לא רק שהיא מפחדת מדם, שאצלה עכשיו קשור לאירוע הטראומטי, היא מפחדת מדברים שדומים לדם. לכן, קטשופ, בגלל הכללה, עכשיו היא מפחדת מזה גם. אני אסבר לכם משהו, אני לא מסבר את זה לאף אחד, אל תגידו לאף אחד. אני מפחד מנחשים. יש לי פחד מנחשים. טראומה, ממש ככה, פוביה מנחשים. אוקיי? עכשיו, אני בתור פסיכולוג, רציתי להבין מאיפה הפחד שלי לנחשים הגיע. מה קרה? אז חשבתי, ומצאתי את האירוע הטראומטי, שעשיתי איזשהו חיבור בין פחד לנחש, ועכשיו נחש, בגלל התנאה הקלאסית, גורמת לי לפחד. הייתי ילד בן 8 אולי, היינו באיזשהו אגם, קצת דרומית לסקרנטון, פנסילבניה. עיירה קטנה בארצות הברית, והיינו שם בקיץ, והיינו איזשהו אגם, וישבנו שם, כמה חברים שלי היינו שם בקיץ, אולי 4-5 חבר'ה בתוך המים, אולי איזה 10 מטר בתוך המים, ושיחקנו במים, ובחוץ יושבת אחת מהעוזרות של השכנים שלנו, אולגה,
עוזרת פולנית, גדולה, בריאה ככה, יושבת ומשגיחה עלינו. ופתאום בתוך המים הגיע מולנו נחש קטן כזה. זה אפילו לא היה נחש, זה היה תולעת שמנה, אבל נחש משהו מתחיל להתקרב אלינו. עכשיו אנחנו ילדים בני 8, מסתכלים על זה, לא מפחדים מזה, איזה יופי, בוא נתפוס את זה, נשחק עם זה קצת, לא יודע מה. פתאום אולגה רואה את הדבר הזה ומתחילה לצעוק בפולנית, כל מיני מילים שאני לא יודע מה. והיא רצה לכיוון שלנו, צועקת על הנחש, נחש, נחש, לא יודע מה היא צעקה בפולנית, באה אלינו כולנו ותפסה, היינו ארבעתנו, היא תפסה את כולנו יחד. והוציאה אותנו מהמים, והיא רצה וצעקה, עכשיו אני הייתי הכי קרוב אליה, אז כמעט נחנקתי, ממש. זה היה אירוע טראומטי, הייתי ילד בן 8, והיא צועקת, וכמעט נחנקתי. מהנקודה הזאת אני מפחד מנחשים, למה? זה התניה הקלאסית. אבל זה קרה פעם אחת, כמה פעמים היה איזשהו צימוד בין אולגה מחבקת והנחש. פעם אחת! זה כל מה שצריך עם טראומה. חיבור אחד וזהו. עכשיו, בוא נסכם מה קורה עם טיפול. אז אם זה מה שקורה עם טראומה, שעכשיו כל מיני דברים שאיכשהו דומים, אוטובוס, מזכיר לי את הטראומה, איזשהו שכונה מזכירה לי את הטראומה, מה עושים עכשיו? הטיפול, על רגל אחת, זה אנחנו לאט לאט חושפים את הבן אדם למה שהוא מפחד לאט לאט לאט, כדי בעצם להפעיל התניה קלאסית בצורה ההפך. אנחנו לאט לאט במקום בטוח שהכל בסדר, לאט לאט חושפים בצורה איטית, לאט לאט לקטשופ, לאט לאט לדם, בצורה מאוד מאוד איטית, אבל גם באותו זמן אנחנו מרגישים טוב, אנחנו במקום בטוח, ואז אנחנו עושים בעצם צימוד חוזר בין הדברים שאני מפחד לאיזושהי אווירה בטוחה ובריאה. וכך לאט לאט אנחנו מגיעים למצב שעל ידי התנאי הקלאסית שאנחנו משתמשים בו עכשיו בכיוון ההפוך, אנחנו יכולים לעזור לאנשים איכשהו להתנתק מהפחדים האלה. זה היה הטיפול ב-30 שניות. אם יש איזשהו פסיכותרפיסט שם בעולם ששומע אותנו, אל תתחילו להשתמש עכשיו ב... חשיפה ממושכת בטיפול שלכם בגלל ששמעתם 30 שניות על זה. אבל בוא נסכם. התניה קלאסית הגיעה מאיוון פאבלוב. הכלבים שהתחילו להוזיל ריר מבשר ואז מהפעמון. וואטסון שמע על זה ואמר, רגע, יש לזה השלכות בפסיכולוגיה. כל הפחדים שלנו זה בעצם בגלל שעשינו איזשהו צימוד חוזר, ואז עכשיו אנחנו מפחדים מכל מיני דברים שבזמנו עשינו איזשהו קשר לאירוע ממש מפחיד. וזה מאוד קשור לטראומה. אנשים שחווים טראומה עכשיו מפחדים מכל מיני דברים. דברים שאולי בקושי קשורים למה שקרה באירוע הטראומטי. בגלל התהליך של הכללה. אנחנו צריכים באמת לחשוב טוב טוב. איך זה אנחנו מיישמים את זה בבתי ספר? מבחינת הפחד מבתי ספר ומלמידה. מה אנחנו עושים בבית לפעמים? שלאט לאט צימוד חוזר בין אמא לצעקות. מה אנחנו עכשיו חושבים על אימא? כל מיני דברים שאנחנו מפחדים מהם, לא נעים לנו, זה בגלל התהליך הזה של התנאה הקלאסית. היישום של זה, רואים את זה בכל מיני תחומים. בהצלחה.